קיבלת מתנה? אתה מכיר את זה? אתה מכיר את המשחק? כן. כן? איפה שיחקת? בבת. אצל אפרת? כן. כן? אצל אפרת שיחקת בכזה? כן. ושל מי זה? טדי. זה שלך? כן. יופי. זה אנחנו, אני ואמא הבאנו לך מתנה. כן. כן, מה אתה צריך להגיד? טוב. מה אומרים שאתה קיבלת מתנה? ירדן? כן. מה אתה אומר שאתה מקבל מתנה? ירדן?